גיא! תגיד לי, היי! אם תיקח עוד 4 מטר זה יעזור לך? תוריד קצת אוויר ותעלה! תוריד טיפה אוויר! תוריד, אתה חייב להוריד אוויר! וואו! תשים! זה בנזין? בנזין, תביא לו ראשון. תשים בהיי! שים היי ותעלה. שים בהיי בראשון אתה עולה! מה קרה? לא, אל... לא, לא ראשון. יאללה, יאללה! שים היי. שים היי, שים היי. אתה לא בהיי, אני בהיי. לא, הוא מרגיז אותי עכשיו.